חדרה, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. כמה כיף להיות בעיר שבה גדלתי, נולדתי וגם נולדו לי ילדיי. כאן בניתי את ביתי בשני הסתם, צוחק. קהל קדוש, כמה כיף להיות כאן איתכם, בעזרת השם יתברך, שבשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות שבתורה, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אמן, קהל קדוש, אני רוצה קודם כל להגיד תודה רבה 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 לרב שמעון כהן המתוק והקדוש, באמת, שקיבל אותי בסבר פנים יפות, שהיום לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, לתת כבוד אחד לשני ולכבד אחד לשני, זה כבר לא מובן מאליו. היום כדי להשיג בן אדם שעדיין נשאר, שיודע לכבד כמו הדור המתוק שיושב כאן, זה לא מובן מאליו. אז אני רוצה להגיד לך, ראשית כל, תודה רבה על איך שקיבלת אותי. השיעור הזה היום כולו מוקדש לעילוי נשמת אהרון בן מסעודה, ושתהיה ברכה גדולה לכל המשפחה היקרה שהזמינה אותי לכאן היום, משפחת בוארון ומשפחת כהן, שהיום גם זה ערב שכולו לזכות הרב הארי הקדוש, זכותו תגן עלינו. Amen. שבעזרת השם יהיו זיווגים הגונים ליצחק בן ליזה ולרפואה שלמה. Amen. וזיווג הגון של בנצי בן ציון בן ליזה. Amen. וגם לעילוי נשמת רבקה בת אסתריה ויקטור בן סמינה. ושבעזרת השם לרב שמעון היקר שצריך לצאת ונשאר למעני עוד כמה דקות, שיהיה לו נחת מהילדים שלו. Amen. נחת יהודי אמיתי מכל בני ביתו. Amen. אוהבה ואהובה, ואמן ואמן. קהל קדוש, אני אספר לכם סיפור שכולכם מכירים אותו. ברוך השם, אני רואה פה אנשים שגדלתי איתם ביוספטל, הם חברים של אבא שלי, של דוד שלי בוריס. ברוך השם, שהנשות שלהם נשות חיל אמיתיות, הרבנית נלי, הצדיקה ברוך השם, שעושה חיל. יש פה אנשים שאני מכיר אותם מהילדות שלי. ברוך השם, יש פה אנשים שאני מכיר אותם במהלך השנים הכרתי. אני רוצה להגיד לכם שאת מה שאני הולך להעביר היום שיעור פה, זה שיעור שבעצם הוא הכי נוגע אליי לחיים שלי. וזה גם שיעור שכולכם, גם נשים, אני בטוח, שי הוא שאוף שלי, יש פה את הבן של קודש הקודשים זצ"ל, רבה של בית שען, זיכרונו, זכר צדיק, קדוש לברכה, הרב כהן. אז הבן שלו, שי, נמצא כאן, נמצא איתי כבר הרבה שנים. השיעור הזה, בעזרת השם, יהיה גם לרפואת הנפש והגוף של אמא שלך, הקדושה והתאורה. אהוב ליבי אתה, שיוש. אני רוצה להגיד לכם, שוודאי לי שאת המדרש הזה, הגמרא בגיטין, כולם מכירים. את הסיפור של הקמצא וברקמצא חרוב ירושלים, כולכם בעל פה יודעים. בזה אני אפילו לא נוטל ספק בזה. אני חוזר על זה בשביל אחת שיושבת שם מאחורה, או אחד שיושב כאן מולי, שעדיין לא שמע או לא מכיר, אבל משם אנחנו בעצם רק מתחילים את השיעור המתוק שהכנתי לנו היום בעזרת השם. אומרת הגמרא, הקמצא וברקמצא חרוב ירושלים. היו שני אנשים. אחד נקרא הקמצא, השני נקרא בר קמצא. לא ניכנס עכשיו לתוך הגמרא היפה שלנו, האם הם היו אבא ובן, האם הם היו סתם שתי שכנים, אנחנו לא נכנסים לזה. אנחנו רק רוצים להגיד שזה שני אנשים שונים לגמרי, שכנים שגרו באותו מקום, באותו השטח. באותו שטח. לצורך העניין יש עכשיו וילות שמחולקים חצי דונם, חצי וחצי, זה גר על רבע וזה על רבע, שכנים אחד מול השני. אומרת הגמרא הקדושה בגיטין, ולאחד מהם היה אחד שהיה אוהב שלו. אויב שלו מאוד גדול, הם היו מסוכסכים, וזה שהיה מסוכסך עם אחד מהם, עשה סעודה גדולה, והוא היה אחד כזה מכובד שכולם כיבדו אותו. תחשבו, עכשיו לא רוצה להגיד שמות פה בחדרה, אבל תחשבו, האדם הכי עשיר בחדרה עושה עכשיו סעודה, והולך להזמין את כל מי ומי ומי שהוא מכיר ולא מכיר. זה היה אותו אחד. אומרת הגמרא, כשעשה סעודתו, קרא לכל בני עירו ולכל אוהבה ואהובה ולכל מכרה והשומרים והשוטרים והשופטים, וכמובן גם את הרבנים. אומרת הגמרא, ושלחו את שליחו להזמין את אחד מהבחורים, בר קמצא. אמר לו לשליח שלו, תראה, נותן לך גם עכשיו הזמנה לבחור הזה, הקמצא הזה, הבר קמצא הזה, אני נותן לך הזמנה, תזמין אותו. אומרת הגמרא, כולם קיבלו את ההזמנות, שתבח שמו לעד, כולם הגיעו.
כל מי שקיבל את ההזמנה יגיע. איך אפשר לפספס? אדון האדונים, בעל המאה, הוא בעל הדעה. אנשים אוהבים להיות רב שמעון איפה שיש, טבח שם הולד. הוא היה מכובד. אומרת הגמרא, היה עובר בין השולחנות, אלפים, לכבד, שולחן של רבנים, שולחן של עסקנים, שולחן של בעלי בתים, שולחן של אברכים, שולחן של זמרים, שולחן לא יודע מה, כולם היו. פתאום הוא רואה באחד השולחנות את האויב שלו. מסתכל עליו, אומר לו, תגיד לי, מה אתה עושה פה? אמר לו, אתה הזמנת אותי. אומר לו, אני הזמנתי אותך? בחיים לא, אמר לו, מה פתאום? אז... אמר לו, אין, תסתכל. אומר, נו, מסתכל, כתוב פה קמצא. אבל לא הזמנתי אותך, הזמנתי את הקמצא השני. אמר לו, מה זאת אומרת? אני קיבלתי את השליח בא אליי, נתן לי הזמנה. אמר לו, לא, אני הזמנתי את הקמצא, קמצא, לא את קמצא אותך. אמר לו, בסדר, אני, אל תבייש אותי, מה? אל תקים אותי עכשיו, מה? אמר לו, מה נראה לך שאתה אויב שלי מספר אחד, צלמון? מים. צלמון, נכון, אהוב שלי? תודה, חיים שלי, תודה. אמר לו, נראה לך שאני אתן לו אויב שלי לשבת באירוע הכי גדול שלי? אמר לו, טוב, תקשיב, צדיק, אל תבייש אותי. אתה יודע שעדיף לזרוק את עצמך לכבשן האש ולא להבין את הפני חבר שלך ברבים? אל תעשה את זה. אמר לו, תקשיב, תקשיב, טוב, קום, קום, צא. אמר לו, תקשיב, יש לך פה אלפים של אנשים. אני מתחנן אליך, מה אכפת לך אחד כמוני יישאר פה? בסדר, לא באתי בכוח. השליח שלך טעה שהביא לי את זה. הטעות היא לא שלי. אמר לו, זה לא משנה מי טעה. אתה באירוע שלי לא נשאר, קום. אמר לו, טוב, תקשיב, אל תבייש אותי. אני נשבע לך, אני מבטיח לך מילה. את מה שעולה הסעודה שלי, מנה שלי, אני משלם לך. אני יושב 10 דקות, רבע שעה, ואני קם ויוצא. רק אל תוציא אותי, אל תבייש אותי, אל תלבין פניי. אמר לו, תקשיב, לא 10 דקות, לא פניי, לא להלבין, אל תספר לי סיפורים, עכשיו קום לך. אמר לו, טוב, תקשיב, אל תעשה לי את זה, בבקשה ממך אל תעשה לי את זה, אל תבייש אותי. הנה אני אומר לך, לא, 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 לא 10 דקות, לא 10 דקות, וגם לא את המנה שלי. כל השולחן שלי פה, 24 איש, את כל השולחן שלי אני משלם, כמה על את המנה? $100? אני משלם לך $2,400, ואני קם עוד 5 דקות לבד בלי שתקים אותי. בסדר? אומרת הגמרא, הוא אפילו לא חשב פעמיים. אמר לו, עכשיו אתה קם. המדרש אומר שתפס בחולצה שלו, ואמר לו, עכשיו קום. אמר לו, תקשיב, בבקשה, אל תבייש אותי. אני אומר לך מילה. תבוא רגע, שנייה, תקשיב רגע. לא את השולחן שלי, את כל השולחנות של כל האירוע אני אשלם. כמה יש פה מנות? כפול $100 אני אשלם, אל תבייש אותי. אמר לו, עכשיו תקום. אמר לו, תקשיב, פעם אחרונה אני מנסה אותך. לא את כל המנות, את המנות, את התזמורת, את ההדפסות שהתפסת, כל מה שרוצית על האירוע הזה היום, מתחילתו שתכננת, עד השנייה האחרונה אני משלם לך הכל, תן לי לשבת 10 דקות, אני קם לבד. אומרת הגמרא, תפס אותו בחולצה שלו, לקח אותו וזרק אותו על הרצפה, הטיל אותו. ואמר לו, אוף, תסתלק מכאן. אומרת הגמרא, שיוש, אהוב שלי. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא לא כועס על אנשים רחוקים, הקדוש ברוך הוא לא כועס על אלה שלא מבינים, הקדוש ברוך הוא לא כועס על אלה שהם, סליחה על הביטוי, בורים וטמבלים. בורים, לא מבינים. ישבו שם רבנים. ישבו שם אנשים עם זקן, עם פאות, עם כובעים, עם ז'קטים, אדוננו ומורנו. רבנו וחרטטנו, ישבו שם כל מיני, קודשי קודשים ישבו, אמר הדאטרה, רב העיר, הרב הראשי, הרב של הרבנים ישב. אומר, וכולם שתקו ואף אחד לא אמר מילה. את ההמשך שהוא הלך ואמר ומחר, זה לא לשיעור שלנו. מה אני רוצה להגיד לכם? שבוע שעבר, כשהכנתי את השיעור הזה, את השיעור הזה אני דורש, את הסיפור הזה כבר פעם רביעית ב-11 שנה שאני דורש ברבים. אבל שבוע שעבר ראיתי את הרב מקומרנה, מביא על זה פלא. אני ראיתי בשבוע שעבר שהכנתי את השיעור הזה, וגם השבוע שישבתי ככה להכין אותו סופית, ראיתי את אחד המתוקים שבמתוקים שבמתוקים שלנו בעם ישראל,
שקוראים לו הרב הקדוש הרב אוהב ישראל מאפתא, שהוא כותב בשפה הכי ברורה והכי פשוטה לכל יהודי שיושב פה בשיעור הזה. הוא אומר לו, איך התחיל חורבן הבית? איך הקדוש ברוך הוא אמר, זהו, מי כאן, אני לא רוצה לשמוע יותר על בית. לא רוצה בית. מי פה? אני יותר לא רוצה לשמוע עליכם. אתם לא מעניינים אותי. התורה שלכם, כלום. לא רוצה לשמוע עליכם. אני היום הבנתי, אתם לא חלק ממני. אומר הקדוש ברוך הוא, מה קרה? מה קרה בסיפור הזה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רואה שמביישים מישהו, ואתה יושב בצד ושותק, אם יש יהודי כזה בעם שלי, אם יש לי בן כזה, לא רוצה את הילדים האלה איתי. הם לא שייכים אליי יותר. אם אתה רואה שמישהו מבזה מישהו, שמישהו מכפיש שם של מישהו, שמישהו הורס את החיים של מישהו, שמישהו יכול לבייש מישהו, ואתה יכול לשבת ולדאוג רק למישהו שנקרא אתה, ולשם שלך, ולכבוד שלך, בשביל לא לאבד את המוניטין אצל אותו עשיר, ולא להעיר לו, ולא להוכיח אותו, להגיד לו, אח שלי, לא עושים את זה, כי יכל לקום רב אחד, ולהגיד לו, צדיק, אתה צודק, זה אויב. אבל גם אויב שבא לכבד אותך, למרות שהוא בא בטעות, את הטעות הוא לא עשה, וגם אם היה בא מדעתו, הרי בא לכבדך, תשאיר אותו, אחר כך תעשה איתו חשבון בארבע עיניים. לא עושים את זה ברבים. שנאמר, עדיף לך היה לזרוק את עצמך לכבשן האש, ולא להלבין את פני חברך ברבים. אתם יודעים, כל פעם שאני מכין שיעור הקדוש ברוך הוא, ככה מנסה אותי. אתמול, כל השבוע דרשתי שלושה שיעורים, שני שיעורים, שלושה שיעורים, שני שיעורים, כל השבוע, ברוך השם, בן פורת יוסף. אתמול אני יוצא מהשיעור האחרון שלי. תקשיב, הרב שמעון, איך הקדוש ברוך הוא ניסה אותי. אני אתמול יוצא מהשיעור האחרון שלי, אני אמור לנסוע לצפון הארץ. החבר'ה שלי ממש התגעגעו אליי, כמה חבר'ה ככה, לא ראו אותי שעתיים, התגעגעו, רצו שנשב ביחד. נשתה קפה בשיבולת השרון בבת ים. אמרתי, אתם יודעים מה? חצי שעה, לא יותר, שאני לא אתעכב בנסיעה, יש לי נסיעה של שעתיים לצפון. התיישבנו. אני מתיישב, יושב לידי בחור שלי, יושב לידי חנצ'וק העורך דין שלנו, יושב לידי עוד בחור יד ימיני, יושבת אשתו של הבחור שלי, יושבים אנחנו. פתאום אני שומע בצד שמאל, ילד אומר לבחור, אומר לו, אתה יכול בבקשה להזיז את האופניים שלך? אז הוא אומר לו, לא. אומר לו, כן, אבל תראה, אתה יושב שם, האופניים שלך כאן, אני צריך לשבת כאן, קח את האופניים טיפה, שאני אוכל להיכנס, אני לא יכול להיכנס לכיסא כזה, שתי כיסאות בר עם שולחן, אני בשיבולת שם, אני רוצה לשבת פה, אני לא יכול. אומר לו, איך חצוף, שב, שב, אתה יכול להיכנס, אל תיגע לי באופניים, תיזהר. בן אדם בן 40. אני יושב, אני לא מדבר בינתיים. ואז הצעיר הזה אומר לו, אבל מה הבעיה שתזיז שנייה את האופניים? אומר לו, איזה חצוף אתה, אתה דור בלי מוסר אתם, אתה דור בלי ערכים אתם, אומר לו. אין לך דרך ארץ, אין לך. אתה ילד, מה... סליחה, אני רוצה להגיד את המשפט שהוא אמר לו, שב, שב, אמר לו, לפני שאני... תת! ועכשיו מסתכל עליי, כן? אני בלי הכובע, אני בלי הז'קט, אבל אני עם, עם הזקן והפוט עדיין על הפנים וכיפה מעליי, כן, שחור לבן כמו שיושב בצדיק הזה ליד הרב שמעון, ואני מסתכל ככה עליו, אומר לי, נו, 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 הנה אתה, צדיק, מה? תגיד לי, זה דור זה? זה דור? דור מגעיל, הוא אומר, יחסה הדור הזה, אין להם מוסר, אין להם ערכים. לא חינכו אותם בבית אלה, צועק עכשיו. דבר איתכם על בן פורת יוסף, עשרות אנשים יושבים בחוץ בשיבולת השרון, כולם רואים, מסכן, יש לי ילד בגיל הזה, בגיל 16 וחצי, 17. הוא נהיה חצי לבן, חצי אדום. אני כבר לא יכולתי שעיוש, כתוב, לא תעמוד על דם רעך. יש כאלה חושבים שלהיות צדיק זה לשתוק תמיד. להיות צדיק זה לא לעמוד על דם של הילד הזה. אתה חשבתי שאני אמרתי, זה הבן שלי. אמרתי לו, צדיק, צדיק, אתה כבר מבוגר, כפרה עליך. אתה לא ילד, זה ילד, עזוב אותו. ילד, שילך לשיעורי תורה, שילמד תורה, דעת קנית מה חסרת, מה חסרת דעת לא קנית, קנית לא נתת, בלית לא מתת, התחיל לדבר משפטים. אמרתי, כפרה עליך, איזה בקי אתה, אה? אמר לי, מה? ת-ת-ת-ת-ת-ת. אין אותם מחינוך מבית, אין בבית, וילדים ככה, ואולי גדלנו יגדל, עבר ידה. ואני אומר לילד הזה, כפרה עליך, אל תענה. אל תענה לו. שב, תוכל, אל תענה לו, הכל בסדר. והוא ממשיך, אמר לי, טוב, הוא ממשיך עכשיו. לא עבר 10 שניות, מישהו עבר עם ציציות, עם כיפה, ז'קט, ועושה ככה, שאלו, מה קורה? היה לו אייפון.
אז הוא בטלפון אמר למישהו, שהוא שומע, דקה אני חוזר, אני אשים תלת ידיים, אני הולך ברך, על המוציא וזה, אז הוא מה אומר לו? שום נטילה לא תעזור לך שיש לך את הסטרה, עבודה זרה ביד. והוא מה זה התבייש? הרב שמעון יהיה לבן. ופה אני כבר, כפרה לכם, יצא לי הקפקזי שלי. זהו, זה... גם לקפקזי אפשר להחביא אותו עד גבול מסוים, כפרה לכם. את... סלמון, מה לעשות? יש גבול איפה הקפקזי יכול לסגור את עצמו. עד... אני באתי אליו, אמרתי לו, תקשיב טוב טוב. תקשיב לי טוב. ש... קודם כל תסתום את הפה שלך. אל תקום. ויותר מזאת, כמה דקות אתה גם תבקש סליחה ממנו. אבל עכשיו בינתיים שב. לא עבר כמה דקות, הסתכלתי על זה, אמרתי לו, תקשיב ילד. אתה מלאך, השם עדי. כפרה עליך, אתה מלאך. תראה מה זה, יכולת להגיב לו, לא הגבת לו. יכולת לענות לו, לא ענית לו. יכולת, ראיתי אותך אוכל את מה שאכלת. בבאסה, בעצבות, בבושה. חצי פנים לבנות, חצי אדומות. אם יש פה, אתה רואה כמה בני תורה יש פה? אמרתי, לא יודע לך. אף אחד לא היום בניסיון שעמדת בו. אני גאה בחלב שלי. סיימתי. לא עבר כמה שניות, אלד הזה קם אליי, עם דמעות בעיניים. בא חיבק אותי ונשק אותי, אמר לי, רבנו, תודה. אמרתי לו, אתה בסדר? אמר לי, הרב, הכל בסדר, תודה שהיית פה בשבילי. הלך הביתה. אני מבטיח לכם, רונן הקטן, אם הילד הזה הכיר אותי לפני, הוא יאהב אותי אחרי. ואם הוא לא הכיר אותי לפני, הוא יכיר אותי עכשיו. ואם הוא אי פעם חשב לחזור בתשובה, עכשיו אני בטוח שהוא הכי קרוב לחזור. אתם יודעים למה? כי היה אחד שראה את הדם שלו נשפך ולא היה מוכן שזה יישפך עד הסוף. עצר את הדם ועצר את מי שעצר את הדם שלו. אבל שהוא הלך, אני לא שתקתי. אני קמתי לאותו פלוני ואמרתי לו עכשיו, תקשיב, אני לא רוצה לדעת כולם לבייש אותך. אני רק רוצה דבר אחד להגיד לך. כמה תורה אתה יודע? כמה תורה אתה יודע? אתה הראית מקודם משפטים, פסוקים. הראית פה גדולה בתורה, אמרתי לו, תקשיב. אני לא רוצה להיות כמוך לבייש אותך. אני אומר לך את זה פה, מולי, ככה, מולך, בארבע עיניים. פה, הנה, החבר'ה שלי עוטפים אותי שלא יראו מהצד, שיחשבו שאנחנו רבים. אבל תקשיב לי טוב, אמרתי לו. כמה תורה יש לך? הרבה תורה? כמה הראית שאתה יודע? כמה ידיעות הראית שאתה יודע? כמה ידיעות אתה מראה שאתה יודע? כמה אתה מראה שיש לך? יש לך. כמה הראית? כמה פסוקים אתה יודע בעל פה? כל מה שיש לך לא שווה כלום. אתה אפס במידות. אתה כלומניק. אתה פגעת פה בילד. דע לך, אמרתי לו, אתה בן אדם שאני לא יודע אם יש לך חלק באלוקי ישראל, אם יש לך חלק לעולם הבא. אין לי מושג, אני אומר לך את האמת, אני לא יודע אם יש מקולל ממך. תתבייש לך, אמרתי לו. תתבייש לך. מי אתה שתשפוט אנשים שיש להם אייפון? אתה יודע אולי האייפון הזה פה מטופל אצל נועם שיח אצל ערן, והוא מסונן והוא סגור יותר מטלפון של אדרן? מי אתה בכלל שתקווה לאנשים תחרוס גורלות ותגיד לבן אדם, מי אתה שעוברת פה אישה, אני ראיתי איך אתה מדבר. מי אתה אם עוברת פה אישה, תגיד, תשפוט אותה בגלל הלבוש שלה? אני מכיר נשים עם כיסוי ראש, חצופות עזות פנים, הרסו משפחות, הרסו את הבית של עצמם. ואני מכיר בחורה בלי כיסוי ראש, סליחה על מה שאני אומר לכם, גם לא צנועה בעליל. אבל זאת היא עושה את בעלה המלך, לא מסתכלת ימינה ושמאלה. מי אתה שתשפוט? מי אתה שתגיד מי צדיק ומי רשע? מי מגיע לו, למי לא? מי אתה בכלל? מי שם אותנו להיות שופטים בארץ? מי שם אותך להיות רואה חשבון של הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא, אני החרבתי את הבתים שלי רק מסיבה אחת. כי ראיתי בן אדם שמסוגל לבייש בן אדם, ובו בזמן כל אחד דאג לכבוד שלו. אתה יכול לתאר לך סיטואציה כזו, אדוארד? אתה רואה מישהו מבייש מישהו, לא תקום תעצור. לא תקום תסיים אם זה אומר השם. אדע לך שהחטא שלך לא פחות גרוע מזה שבייש את מי שבייש. זה נאמר, לא תעמוד על דם רעיך. אנשים היום נזהרים, אני בלי כיפה 400, אוי, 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 תשובה. צדק, תגיד לי, תפוק שכמוך. אשריך שאתה נזהר ללכת 400 בלי כיפה. אבל למה אתה לא נזהר ללכת 400 בלי לדבר לשון הרע? לכלכת חצי חדרה. מה זה שווה?
אז אתה הולך לשיעור של פלוני, והולך לשיעור של אלמוני, ואתה הולך שחור לבן ויש לך כיפה וזקן. אבל אתה מלכלך על בני אדם אחרים, אתה מורס את השם שלהם. אתה מלכלך אותם, אתה שובר אותם. מי אתה בכלל? מה אתה חושב של הקדוש ברוך הוא? הוא צריך את הבית כנסת שלך ואת התפילין שלך ואת השבת שלך? זה אתה צריך לעצמך. אם יש דבר אחד שקדוש ברוך הוא רוצה בשביל עצמו, תכבד אחד את השני פה למטה, תכבד את הילדים שלי. תעשה כבוד אחד לשני. מה נראה לכם? השם רוצה את כל התפארת הזאת בלי שם מידות? תלמיד חכם שאין לו דרך ארץ, אין לו מידות טובות, נבלה טובה ממנו. הקדוש ברוך הוא מה רוצה? שנבייש אחד את השני פה? בשם הדת? איזו מצווה יש בדת הזאת? איפה? תראה לי מצווה אחת מן התורה. שהקדוש ברוך הוא ציפה. איפה? רחל אימנו, קודש קודשים. אימא רחל קודש. ממה רחל? לא הייתה קדושה ממנה. נפטרה בגיל 45 צעירה. היא ילדה את הבן השני שלה בנימין. בלידה שלו נפטרה. אומרת התורה, אין הרבה סיבות לזה. רק אחת. היא ראתה שלאבא שלה יש אייפון וסמסונג, לקחה על הרצפה שברה לו. אמרה לו, עבודה זרה לא בבית שלי. פה לא יהיה עבודה זרה. אתה לא תלך עם אייפון. אומר הקדוש ברוך הוא, צודקת, זה לא בסדר שיש לו אייפון. אבל מי את שתביישי את אבא שלך? מי את שתעשי לאבא שלך בושות? מי את שתעשי בושה לאבא שלך? אתמול הרב שלמה, אזולאי המתוק, אהוב שלי, חבר ילדות שלי. היינו בהזכרה פה אצל אח הגדול שלי, רבי ברק שוויגמן, היה הזכרה לאבא שלו, ישראל, פה בלילינבוים. הוא סיפר סיפור שלפני כמה חודשים רבי ברק סיפר אותו בעצמו באיזה דרשה שלו. הוא מספר על איזה אברך, בחור צעיר. בחור צעיר שהתחתן מוקדם בגיל 18. והאברך הזה אחרי... ברוך השם, שנתיים, כבר נולדו לו ילדים. ברוך השם, ילד בן 20, בחור בן 20, עם ילדים ברוך השם, שתבח שם מולד. ויום אחד הוא הולך פה ליוחננוף, עומד בתור עם טיטולים ומטרנה, למה? הוא לא רצה לתקע עם הדברים של התינוק, הוא לא רצה לתקע, אמר, אשתי ביקשה שאני אביא, אני אביא לה כפרה, עליה, מה אמרה, שבת עכשיו, נתקע לפני שבת, איפה נביא שבת מטיטולים מטרנה? הלך, עמד בתור, עומד בתור 10 דקות, רבע שעה, חצי שעה, 40 דקות עומד בתור הבחור צ'יק, אברך, בן פורת יוסף, בן תורה אמיתי. אחרי 40 דקות, החליפו משמרת שם הקופאיות, פתאום חשכו לו העיניים. שם את המטרנות, שם את הטיטולים, ויצא החוצה. היה בחור שמי של חסד, חסד גדול. ראה את זה, אדוארד אמר, יש פה מסכן, הוא כנראה... הוא קלט אותו, מסתכל על הכיס שלו לפני, הוציא את הכסף, הוא כנראה חשב שכנראה חסר לו, מתבייש או אין לו. רץ אחריו, אמר לו, בוא הנה, צדיק שלי, בוא. אמר לו, תראה, לא בשביל שתגיד לי תודה, אני לא רוצה את התודה שלך, צדיק שלי. תודה שלך אני לא רוצה, כפרה לך, אני רוצה תודה רק מהשם. אני אוהב בני תורה, אני מעריך, אני לא עם כיפה, אמר לו. אני חילוני גמור, אבל יש לי כבוד לתורה ויש לי כבוד לבני תורה. אני לא... הוא שאוכל, אני אוהב בני תורה, בוא. תחזור, קח את כל המטרנה והטיטולים לך תקנה. אמר לו, צדיק שלי, תודה, לא צריך. אמר לו, אל תתבייש, גם אם זה מבייש אותך, נבקש סליחה, הנה כך, כמה היה לך שם טיטולים? שתי חבילות, כמה מטרנה, שתיים? כמה זה? 300 שקל כך. אמר לו, צדיק, הנה, יש לי פה 300-400 שקל, זה לא בעיה של כסף. אמר לו, תגיד לי, אתה רציני איתי? אתה עומד 40 דקות בתור, שמת את זה בצד, אז אם זה לא בעיה של כסף, מה הבעיה? אומר לו, הכל בסדר, אני חייב ללכת. אמר לו, מה, הגיע הזמן מנחה? ערב שבת, מנחה עושים סמור וזה, מה, לאן אתה הולך? אמר לו, כפרה עליך, הכל בסדר, אני חייב למצוא סופרמרקט אחר. אמר לו, תגיד לי, אתה נורמלי, בוא הנה, מה קרה? אמר לו, אחי, אני אחר, אני חייב. אמר לו, בוא הנה, מה קרה? אמר לו, אתה תשחרר אותי ונגיד לך מה קרה. אמר לו, אני אשחרר אותך, רק תגידי מה קרה. אמר לו, תראה, אני חיכיתי 40 דקות בתור, אבל ראית שעשו את החלפת משמרת? בשעה 2 עשו את החלפת משמרת של הקופאיות? אמר לו, כן. אמר לו, הקופאית הזאת שבאה עכשיו לשם, ראית אותה בתור שלנו, זאת שבאה? אומר לו, כן, ו...
לא, אני חייב לספר לך עליה משהו. אומר לו, מה? הוא אומר, אני מגיל 3, עד גיל 9, היא הייתה בייביסיטר שלי. 6 שנים הייתה בייביסיטר שלי. והייתה שומרת עליי ונותנת לי חום ואהבה, ומה זה אוהבת אותי? כמו ילד בשבילה. והיא שהייתה שומרת עליי, גם היא הייתה צעירה, ככה. אבל כשהיא התחתנה עם בעלה, הוא ביקש ממנה, אני לא מסכים שתעבדי בייביסיטר יותר. אני מסודר, יש לי כסף, אני לא מסכים שזאת תהיה העבודה שלך. הוא אומר, ומאז היא התחתנה, מאז עברו 12-13 שנים. אני בחור צעיר, בן 21-20. אני כבר יש לי תינוק וגם עוד אחד בדרך. אבל היא 12 שנה נשואה עדיין בלי ילדים. נראה לך שאני יכול לעבור דרכה עם מטרנה וטיטולים? שמעת מה זה יהדות? אתה קולט מה זה אברך אמיתי צדיק? מה זה בן תורה? אמר לו, זאת גידלה אותי, אוהבת אותי כמו ילד. אני צעיר, יש לי ילד ואחד בדרך. זאת 12 שנה בוכה על ילדים, אני יכול לעבור עם טיטולים ומטרנה, מה, אני לא מתבייש. מה, אין לי כבוד לבני אדם? שיוש, אם פעם ישאלו אותך מה זו יהדות, במילה אחת, יהדות, אבא שלך בטח ידע את זה יותר מכולם, אמא שלך יודעת את זה עדיין, אבל אם אתה הבן של הקדושים האלה, ישאלו אותך, מה אתה אומר, שי כהן? מה זו יהדות? יהדות זה דבר אחד, לא לצייר אף אחד. לא לצייר אנשים, לא לבייש אנשים. אם מישהי פה חושבת, ואני נלחם בשיעורים שיש לכל אישה יהיה כיסוי ראש אחרי החתונה, אין מלחמה שאני אומר תמיד אנשים, נשים, הדבר הכי יפה לאישה זה כיסוי ראש. הדבר הכי, כתר המלכות של האישה זה כיסוי על הראש שלה. זה המלכה של הבית. אין שיעור שאני נלחם על הצניות של בנות ישראל. אבל אם את חושבת שיש לך כיסוי ראש ומותר לך לדבר על כולם, את טועה. אם יש לך כיסוי ראש ואת חושבת שמותר לך לבייש אנשים ולהכפיש את השם שלהם, את טועה. כיסוי ראש זה ההפך, זה מחויבות יותר גדולה. להיות צדיקה יותר, להיות עם יראת שמיים יותר, להיות עם פה מתוק ומדבר טוב יותר. כיסוי ראש לא נותן לך לדבר על מי שאת רוצה. מישהו שאל אותי, רחוק. אני יכול להגיד לכם, הקלידן של אייל גולן, עדי ליאון, שבוע שעבר, אני כל כמה ימים יש לי שיחה איתו. אנחנו חברים מאוד טובים. זכיתי להיות בשבעה של אחד מההורים שלו נפטר לפני כמה חודשים. הוא אמר לי, רבנו, אתה יכול להסביר לי דבר אחד? אני אוהב תורה, חולה על תורה, חולה על צדיקים. תורה, אני ואתה אחים חולה עליך. איך אתה מסביר את זה היום שאני בא לבית חולים? שהייתי צעיר, הוא אומר, תראה מה זה עדי ליאון, בחור חילוני. אומר לך, שהייתי צעיר, גדלתי בבת ים, הוא אומר לי, רבנו, הייתי בא לבתי חולים, הייתי בא לבתי חולים, הייתי רואה רק חילונים. כאילו, אם היה לי בא רב שהייתי צעיר, הוא אומר לי, אתה רואה כל מי שפה חילוני? אה? אתה מבין דתיים לא... אתה מבין מה זה דת? דת זה אלוקים, אלוקים זה שמירה, אלוקים זה מגנום מצלה. הוא אומר, אם היום אומר לי אחד כזה, הייתי חוזר בתשובה. הוא אומר, היום אף אחד לא יכול להגיד לי את זה, למה? היום שאני בא לבית חולים, יותר מחצי מהם דתיים וחרדים. אמרתי לו, אז מה אתה שואל אותי? הוא אומר לי, איך זה רבנו? אמרתי לו, צדיק, שהתורה נכתבה, היא נכתבה לרונן, לשי, לנטלי, לורד, לליאור, לליאד, לשלומו, ליצחק, וליפתח. היא נכתבה לכולנו. כיפה לא מגנה עליך, וגם ציצית לא תגן עליך. אם הפה שלך מלוכלך, אם העיניים שלך רואות רע, ואם הלב שלך מגעיל, התורה לא תגן עליך. תורה תגן עליך אם אתה תגן על אחרים. תפילה לעני כי יעטוף. אומר דוד המלך בפסוק קוף ב', תראו את הפסוק הזה בתהילים. תפילה לעני כי יעטוף. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לשמוע את התפילה שלך. בתנאי אחד. שאתה לוקח את העניים האלה ועוטף אותם שלא יהיה להם קר. שאתה מחסה להם על החוסר שלהם. אחרי שאתה עושה להם את הטובה הזאת, תבוא תדבר איתי. קודם כל תעטוף אותם, אחרי זה תבוא תשוחח איתי. אתה רוצה להתפלל? רוצה שיתקבלו תפילותיך? קודם כל לך לחלשים האלה. לך לאלה שאין להם. זו דת, זו יהדות. זו התורה. מה זה שווה שאתה יודע מלא תורה ואתה מבייש אחרים? מה זה שווה שאתה יושב בכולל כל היום ובא אליך מישהו אומר לך, שמעת? שמעת על זה? ואתה, כן, כן, מה, מה, מה ש... מה אתה אומר? פשש!
תגיד לי, מאיפה אתה מביא את היאפשי הזה, יעקב איקו? מה זה יאפשי? אתה לא יודע מה... מה אתה לומד? אתה לא יודע שאסור לך לשמוע לשון הרע? אתה לא יודע א' ב' של תורה, לא לראות, לא לשמוע, לא להאמין? אם אין לך שתי עדים קשרים, וגם שיש לך שתי עדים קשרים, מי אמר לך שמותר לך לדבר על זה? אה? מי אמר לך שיש לך יותר ללכת לחלך מישהו? לא רק שמה שנחלכו אותו עכשיו, זה לא נכון. לא רק שמה שנחלכו עליו עכשיו, ההפך הוא הנכון. לא רק שמה שאמרו עליו עכשיו, יפרק אותו, ואתה גומר לו את החיים, לא בצדק. אתה עוד פשי, וואו. אתה יודע מה העונש שלך? קשה מנסו. אתה מפרק לאדם את החיים שלו. השם של האדם זה החיות שלו. לא נקבע שמו של האדם, אלא על פי מעשיו. האדם שנותן בריביות, אז קוראים לו דוד, רנטה. אדם שמוכר סמים, קוראים לו איציק, הסוחר. מה שאדם עוסק, זה השם שלו. אתה עכשיו עובד באינסטלציה? אז אתה שלומי, האינסטלטור. אתה עכשיו נותן לבן אדם איזה שם חדש? אתה הופך אותו למשהו לא טוב? מי יתיר לך? זה מה שאומרת הגמרא בגיטין. הקמצא ובר קמצא, חרוב ירושלים. חורבן הבית מתחיל? מתי שמתחילה הבושה שמביישים אחד את השני? מתי שמצערים פה אחד את השני? אתה תיסע לאומן ראש השנה, ואשריך. ואתה תלך לקבר רבי עקיבא, ואין כמוך. ואתה תתפלל למשה רבנו, ראה ממנה. ואתה תלך לקברי צדיקים כפר עליך. ואתה תלך לקבר בבא סאלי ורב אברג'ל. ואתה תלך ותעשה מה שאתה לא תעשה. אף רב בעולם לא יעזור לך, אם אתה פגעת בחבר שלך. אף אחד. למה? רמב"ם מפורש, שולחן ערוך. מרן הבית יוסף מביא את זה. לזוהר הקדוש. אדם בא ליום הכיפורים. ביום הכיפורים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, רגע, לפני שאתה בא לצום, לפני שאתה בא להתפלל, לפני שאתה בא להתנקות ותיארתי אתכם, לפני כל זה, אני לא יכול שתיכנס. למה? פלוני פגוע ממך. לא, אבל אבא, אני שומר שבת. בסדר, צדיק, ששבת זה אני ואתה. אבל אבא, אני מניח תפילין רבנו תם, שימושה רבה, אני אבא, אני קודש קודשים, אני אבא. אומר לו, לא, אתה לא קודש קודשים. אבל אבא, אני עם כיפה שחורה, בלי חורים, לא סרוגה, כתיפה. כפר עליך, זה לא עושה לי את זה. אבל אבא, אני עכשיו טבלתי, הייתי באומן ראש השון. לא. יום הכיפורים לא מוחל ולא מעביר ולא יכול אני לסלוח אם אתה פגום בבן אדם לחברו. ביני לבינך תבוא. אבא, חיללתי שבת, אבא, אכלתי אחרי בשר, אכלתי שמנת עם גבינינית. אני, אבא, דפקתי שואר מה שאו לי, ואחרי 5 דקות לא עמדתי בזה, הייתי חייב ללכת לביגה, לאכול איזה כינוח חלבי, אבא, לא עמדתי בזה. אבא, אני מבקש מחילה, וסליחה, אומר השם, אני מוכל לך, בוא ביום כיפור כפר עליך, אני מוכל לך, בוא. אבא, אז על מה אתה לא מוכל? יש בן אדם נחלכת אותו ואת השם שלו. זה עד שהוא לא ימחל לך, אתה לא יכול לבוא אליי. יש בן אדם שעשה לך טוב, ואתה החזרת לו רע על הטוב שלך. שאלה שאתה לא מאמין. אני השבוע פעם שלישית בחדרה. פעם שלישית, הייתי יום ראשון בשיעור פה אצל העדה הקדושה, העדה האתיופית. בגואל יבוא, אצל הרבנים, הרבנית והרב המתוקים. הייתי אתמול פה בחדרה בהזכרה של חבר ילדות שלי, שהוא כמוח גדול בשבילי, רבי ברק שווייגמן. והיום פה אני איתכם, ברוך השם, ואני רוצה להגיד לך משהו. ביום ראשון שהייתי, יצא איתי החוצה מישהו, בחורצ'יק, מה זה חמוד? בן גילנו ככה, 30 ומשהו, 40. אמר לי, רבנו, אני חייב לספר לך משהו. אחרי השיעור הזה היום אני מרגיש שכאילו דיברת אליי. אמרתי לו, כפר עליך, חצי מהקהל פה מרגיש כמוך, קושקוש שלי, אהוב שלי, מה? מה, תגיד לי מה? אמר לי, רבנו, אני... אתה לא מאמין, יש לי איזה מישהו שעזרתי לו, תמכתי בו, קניתי לו, מה לא עשיתי בשבילו? ואחרי כל מה שעשיתי בשבילו, הלך לכלך עליי. איך אני אעמוד בזה, רבנו?
אני בא לי למות מזה, בא לי להרוג אותך. אמרתי לו, צדיק. סלם, אמרתי לו, מה אמרתי לו? כמה פעמים התאהבת איתו? אני לא יודע עכשיו, עזרתי לו באיזה משהו, כן, הוא אמר, כמה השקעת בו, כמה השקעת בו? כמה בכסף, כמה? אמר לי, 500-600 שקל, רבנו. אמרתי לו, גפרה עליך, זה לא דגדוגים, קושקוש. בוא, אני אספר לך משהו, בוא. אני... אתה רוצה לשמוע משהו? כן. אני, מה שאתה עברת השבוע, שבועיים, אני עובר כל חצי שעה. עכשיו תקשיב. יש פה מקרה, אמרתי לו, לא רחוק, של ילדה צעירה שנפטרה. לאמא ואבא שאתה לא היה כסף לקנות לה מצבה. אני פניתי לאחים הדנייב, לא משנה. אמרתי להם, כמה עולה מצבה, אני משלם את המצבה. במשך חודשים ארוכים, בשבעה, בשלושים, בשנה, חודשים, אני מכספי מעשרות מכניס להם 2,000, 2,500, 2,003. אמרת לו, לפני כמה חודשים היה צריך להיות שיעור בחדרה. אתה יודע אם ביטל לי את השיעור? אמא של הילדה הזאת. אמרת, תגיד לי, האנשים שהכי עזרתי להם בכם נכלכו אותי. האנשים שהרמתי אותם הפילו אותי. האנשים שהגדלתי את השם שלהם נכלכו את השם שלי. אמרתי לו, אבל דע לך, אתה יודע איך אני מחזיק מעמד? כי יש אלוקים בשמיים שיודע מי זה רונן. הוא יודע את הלב שלי ויודע את המעשים שלי, והוא יודע שבחיים שלי אני לא אקח ולא אגע במה שלא שייך לי. לכן הקדוש ברוך הוא מזכה אותי כל יום, לא שיעור אחד, כמו שהיה לפני שנתיים שלוש, לשלושה שיעורים ביום, ולא 50, 100, 200 איש. אלפים כל יום. אתה יודע למה? כי אני, שנפגעתי, שניסו ללכלך את השם שלי, דבר אחד אמרתי לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מאמין שזה הכל אתה. אני מאמין, אבא, שזה הכל ממך. קשה לי, כואב לי. כי טוב שם משמן טוב. לבנות את השם, זה קשה מאוד. להרוס את השם, בשנייה הורסים לך. אתה יודע למה אני מספר את זה פה, שי, ויש לי אומץ? כי אתה בן של אחד שהרסו את השם שלו. אבא שלך היה רב העיר של בית שען. מרא דאתרא, קודש קודשים, הרב כהן. ולכלכו את השם של אבא שלך. רמסו את השם של אבא שלך, והוא מהצער לא עמד בזה וקיבל דום לב בגיל צעיר. אתה יודע שעשו לי וניסו להכפיש את השם שלי. אתה יודע מה אמרתי לקדוש ברוך הוא? אני לא אגמור את החיים שלי כמו אבא שלך. אתה יודע למה? כי אני רואה אתכם בלי אבא שלכם היום. והילדים שלי צריכים אותי. אני לא אתן להם להיות בלי אבא. אתה יודע מה אמרתי לקדוש ברוך הוא? אתה אבא. הכל ממך. אם לא היית רוצה לקרוא, זה לא היה קורה. אבל אני סומך עליך, אבא, שאתה תשמור עליי, כי את הלב שלי ואת המעשים שלי רק אתה יודע. והשתבח שמו לעדו שאמר עליי. אבל אני רוצה להגיד לך משהו. אדם בלי אמונה היה זרוק את עצמו לים. אדם בלי אמונה לא היה קם. כי אנשים רעים בעולם. הם לא יודעים את האמת ומלכלכים עליך. הם לא יודעים מה קרה שם באמת ומדברים עליך. עד כדי כך שהם מסוגלים אחרי שנעזרו בך שנים על גבי שנים. לבטל שיעור תורה שלך. ואתה יודע, הוא שאל אותי שאלה אחת. מה אתה מאחלה? אמרתי לה, כפרה עליך כלום. אמר לי איך? אמרתי לה, כפרה עליך, זאת איבדה ילדה. יש יותר גרוע מזה. עזוב אותך. דעו לכם. בחיים שלכם. אבל בחיים שלכם. אל תרסו לאף אחד את החיים, אל תביישו אף אחד. אל תרמסו, אל תדרכו על אף אחד. כי יום אחד זה יחזור אליכם. זה יחזור על הילדים שלכם. אומרת התורה, מצווה כל אדם ואדם. אל תעמוד על דם רעך. דיברו על חבר שלך? ואתה יודע שחבר שלך נקי. אתה יודע שחבר שלך טהור. אתה יודע שהוא בחיים לא עשה את מה שאמרו עליו. אף פעם אל תנסה להיות צדיק ולהגיד, וואלה, לא יודע, וואלה, לא רוצה להגיד, וואלה, לא, תגיד. אני מכיר אותו, יש לי חבר צדיק, יש לי חבר טהור. אתה יודע מה יותר מזה? אני יודע מה הוא סבל, אני יודע מה הוא עבר, אני יודע מה הוא עבר, אני יודע מה... יותר מזה, מה שאתה אומר עכשיו, ההפך זה נכון. תתאר את השם שלו, אתה יודע למה? אחד, אתה עושה צדק, שתיים, אתה מלמד לקח את ההוא, שלוש, אתה גורם לו להפסיק לדבר לשון הרע על מי שהוא דיבר. כי אם לא תעצור אותו, הוא יעצור בקבורה של הבן שלו. כי הלשון הרע משלמים בקבורת הילדים. זה לא רונן שאולוב כתב. זה גמרות שלמות כתובים את זה. זה הזוהר הקדוש כותב את זה. שמי שלא קובר את לשונו בפיו, קובר את ילדיו. כמה צריך להיזהר בלשון שלנו? כמה צריך להיזהר בלא לבייש אחד את השני? כמה צריך להיזהר בלא להכפיש אחד את השני? כמה צריך להיזהר, להיזהר, להיזהר בכבוד אחד של השני? אתמול יצאתי מהשיבולת הזה, מגיע לרמזור, יצאתי ימין תחנת אלכסונול,
צד שמאל, אתה יודע, בתחנת דלק, ברמזור עומד מולי מישהו עם אופנוע. אני פותח לו, אני אומר לו, כפרה עליך, שומע? אומר לי, כן, אחי. אמרתי לו, שי עם הדבר הזה ליד כפרה עליך. אין בעיה, אומר לי. אמרתי לו, תקשיב, יש לי פה אייס קפה, מלא סוכר. אני אחד כזה כבר שתיתי, זה השני שלי, קח תשתה אותו, גמור אותו. אמר לי, רבנו, תודה. באמת תודה, אני לא... אמרתי לו, באהבה כפרה, אמר לי, לא. נתן לי חיוך, נתן לי נשיקה ונסע, נסע לאט. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. כשאתה תעצור ברמזור, תגיד למי שאוב לידך, מה שלומך אח שלי? שהשם ייתן לך רפואה, בשורות טובות, אחי. ותמשיך לנסוע. אתה יודע מה עשת לזה שעומד לידך, שיושב באוטו לידך? אולי הוא היה עצוב, גרמת לו לשמחה. אולי הוא מדוכדך, עשת לו כיף. אולי הוא כבר לא האמין באנשים, גרמת לו להאמין. אולי הוא ראה את הדת מקולקלת, ואתה עם כיפה אומר שלום ככה, מה נשמע, מחייך לו? לך תדע, החזרת אותו בתשובה מהשלום שלך. בחיים לא רק שאל תבייש, תגדיל, תשמח. איזה כיף זה שמכבדים אחד את השני. איזה כיף זה שאפשר לדבר טוב אחד על השני. כל הם מחפשים רק לדבר רע אחד על השני. כל הם מחפשים לבייש אחד את השני. אתה יושב, דעת קנית, מה חסרת, חסרת לא קנית, קנית לא קנית, אבל זה, מה? מי צריך את התורה שלך? מי צריך את הידיעות שלך? מי צריך את הגמרות שלך? מי צריך את החוכמס שלך? שאתה לא בן אדם. מי צריך את זה? אומר המהרש"א הקדוש, אומר המהרש"א הקדוש, הרבנים שישבו בסעודה הזאת, הם לא היו רבני שכונה ורבנים, הם היו רבנים שפוסקים דינים, הם היו גדולי עולם בתורה, הייתה להם ידיעה, ידיעה מטורפת בתורה, ידעו את הפרדס, את הפשט, את הדרש, את הרמז ואת הסוד. אבל ראו אדם שמתבייש ולא עשו כלום. הם ראו אחד שהדם שלו נשפך והם לא קמו, לא נעים, אולי יצלמו אותנו, מה יגידו? וואלה, הלוואי שמישהו אתמול צילם אותי. הלוואי שאתמול מישהו צילם אותי, קם לו, אומר לו, סתום את הפה שלך, שתוק. אל תדבר. להגן על ילד שהוא לא שלי? להשתיק מישהו שילבין פנים של מישהו, כשכולם יושבים, שותקים ואוכלים? זה לא בושה, זו גאווה. אם חורבן הבית נחרב, כי לא קמנו להגן על מי ששפכו את הדם שלו, הוא ייבנה מתי שנעצור את מי ששפך דם של אחר. למרות שהוא לא אח שלך והבן שלך. הוא הבן של הקדוש ברוך הוא. שאלו אותי החבר'ה שלי, רבנו, מה אתה חושב שהרווחת מזה? אמרתי לו, הילד הזה, פתחתי לו דרך לבוא לשיעורים שלי אם הוא לא הגיע, ואם הוא יגיע, הוא יחזור בתשובה יותר מהר. שתיים, זה שלכלך עליו, בטח גם אתמול שלשום לכלך על עוד הרבה אנשים. כי בחמש דקות שמעתי אותו, לכלך על איזה 12 אנשים. אבל מחר, מחרתיים, הוא יסתכל שמאלה וימינה שאני לא שם כדי להיזהר ללכלך. כשאתה משתיק אחד כזה, אתה מונע ממנו להמשיך לעשות עוול לאחרים. אבל כשאתה יושב, שותק, צדיק, אתה ממשיך שבעולם יהיה רשע בגללך. על זה נענשו. על זה נענשנו. כי אמרנו, למה לי להתערב? למה להכניס את האב שלי? הוא לא פגע בי, זה לא הבן שלי. מה אני, זה לא אח שלי. מי שאהב, אני צדיק. מה אני אסבך את עצמי? אני אקום מחר ברגל הזה של מה? מה אני צריך את זה? אני אמשיך ליהנות, לשתות, לחיים, לחיים, יאללה, לחיינו, לחייכם, לחיי... יהדות זה איפה שאתה רואה בושה, תעצור אותה. איפה שאתה רואה השפלה, תגמור את זה. אל תיתן לזה להמשיך. אל תיתן שזה ימשיך. רבי ברק שלח לפני כמה ימים, שלח לי הקלטה. איזה שאלה. זה שואל, הרב מסלובודקה שואל את זה, איזה שאלה הוא שואל שם, שאלה שחייבת להישאל. בואו, תקשיבו חדרה. איזה בחורצ'יק. עבר תאונה קשה עבר. עם הסוס, עם החמור. נפגע בראש. שכב כמה ימים בית חולים, באוסטריה. אחרי כמה ימים, פרחה נשמתו. הגיע לשמיים. אחרי כמה שעות, חוזר לו הדופק. חזרה נשמתו. כשהוא מתעורר, בבית חולים אומרים לו, אתה יודע מי ישב פה כל הימים האלה? אומר להם מי? אומרים לו, קודש קודשים מחתם סופר.
זה ישב פה עליך ובכה עליך. למה? הוא מכיר אותך מגיל קטן. הוא אמר שזה כמו הילד שלי. אמרנו, איך כמו הילד שלך? הוא לא דתי. הוא נראה עבריין. אמר, העבריין הזה זה הבן שלי. אתם לא תאמינו. הוא רץ לחתם סופר, אמר לו, רבנו הקדוש, אתה הרב שלי. אני חושב לך שאלה. מה זכיתי בך? אמר לו, תראה, אני מכיר אותך מגיל קטן. אתה גדלת בלי אבא. אתה גדלת עם אמא המסכנה, ענייה. אני יודע שאתה קצת בחיים מדרדרת, אבל תמיד האמנתי בך שתהיה בן תורה. אמר לו, רבנו, תודה. אמר לו, אני יש לי שאלה לך לפני שאתה הולך צדיק שלי. אני יכול לשאול אותך שאלה? אומר לו, כן. אומר לו, מי הרב שלך? אומר לו, אתה. אומר לו, אז אני יכול לשאול אותך שאלה? אמר לו, תשאל אותי. אמר לו, תגיד לי, אני מכיר את החיים שלך, אני יודע מה אתה עושה. איך זה שכבר חתמו את התאריך, שעה שלך וחזרת? מה ראית שם בשמיים? אמר לו, רבנו, שהגעתי לשמיים, אמרו לי, רשע, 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 רשע. הוא אומר, ומה עוד? מרושע. הוא אומר, אז איך חזרת? הוא אומר, יצא הכל ואמר, תוריד אותו בחזרה. ואז שאל איזה מישהו, אמר לו, למה? אמר לו, כי החתם סופר אסור שיפקה יותר. הוא מצטער מאוד, תורידו אותו. אומר לו, אני חזרתי בשביל שלא תצטער רבנו. סיפור יפה, נכון? הרב מסלובודקה שואל שאלה מטורפת. הוא אומר, רגע, החתם סופר יותר גדול מרבי עקיבא? רבי עקיבא, כל שתי דקות בישרו אותו שהתלמיד שלו מת. עוברים שתי דקות, עוד תלמיד שלך מת. עוברים עוד דקה וחצי, עוד תלמיד מת. כל יום, כל היום, כל שתי דקות יש לך תלמיד מת. 24,000 מתו. לא הבנתי, לרבי עקיבא לא היה זכות? מה, זה לא שאלה? את זה שואל הרב מסלובודקה, אומר. אומר, רגע, לא הבנתי. לחתם סופר היה זכות. אין ספק. מה, ולרבי עקיבא, קודש הקודשים, לא היה זכות? אומר הרב מסלובודקה, בטח שהיה לו זכות. אבל הזכות הזאת יכולה להחזיק מעמד רק כשהעבירות שלך הם מול הקדוש ברוך הוא. אותו ילד היה לו עבירות בינו לבין השם. בינו לבין בני אדם הוא לא עשרה, הוא ילד טוב, מסכן, גדל בלי אבא, עם אמא ענייה. אמר הרבי סלובודקה, לכן לחתם סופר הייתה זכות שהוא ירד. אבל לרבי עקיבא לא יכלה להיות זכות, למה? כי כל תלמידי רבי עקיבא פגמו בבן אדם לחברו, ושיש פגם בבן אדם לחברו, אין זכויות פה. אומר הקדוש ברוך הוא, פה אני לא יכול לוותר, פה נגמר הסיפור. שאתה לא שומר שבת, ועכשיו חס שלום יקרה לך, אני אצטער. אומר השם, לא, אני לא רוצה להצטער, אני אוריד אותו. אבל כשאתה פגעת מישהו אחר, פה אין כבר זכויות. פה אומר הקדוש ברוך הוא, פה אני כבר לא נכנס. פה זה דבר כזה, זה כבר, זה נגמר הסיפור. הרב, יש לי זה, הרב, יש לי מעצורים. הרב, אני מרגישה חסימה, חסומים לי, חס... גם איילון חסום, קוש. לא, אני מרגישה שאין לי מזל, שהמזל שלי לא מזל. נכון, את נחסית. לא, באמת, הרב, אני מרגישה... נכון, את צודקת, למה? כי אני יודע שאת יש לך חברה. שעשתה בשבילך הכל 20 שנה. ואחרי 20 שנה, במקום להחזיר לה תודה, תודה לא אמרת, גם רעה החזרת לה. אז אם תלכי לאלף רבנים, תכתבי לאלף רבניות, אם תלכי לאלף אנשים של סגולה, אם תעשי 100,000 ו-500,000 הוראות קבע, ותלכי עם קמאות, ותלכי עם מה שאת רוצה, ותחליף עם מזוזה, הכל יישאר יותר חסום לך. כי יש בן אדם שחסמת לו את הלב. יש בן אדם שפגעת לו בלב שלו. לפני שאתה בודק למה חסום לך, למה סגור לך, למה לא פתוח לך, לך תבדוק למי שעברת את הלב, את מי ביישת. אני אומר את זה גם לעצמי, שיוש. אני אומר את זה גם לעצמי. בחיים אל תשפטו אף אחד. בחיים אל תביישו אף אחד. בחיים אל תסתכל על בחורה בגלל שהיא לא צנועה. תשפוט אותה ותלכלך עליה. ותגדף אותה. תסתכל עליה כעל ילדה מסכנה, הילדה שלך, שלא זכתה. תתפלל עליה. תעזור לה. תכוון אותה. אל תקלל אותה. בטח לא תבייש אותה. היא בת של הקדוש ברוך הוא. היא ילדה להורים. יש לה נפש.
נכון, אז היא לא, היא לא, היא לא צנועה, אתה צודק. נכון, היא מחללת שבת, נכון, זה לא, אתה צודק. אבל מה זה אומר, שמותר לך לרדת עליה? היום יש רבנים באמצע שיעור. עבריינים, לא הרבנים, עבריינים. עבריינים. יושבים באמצע שיעור ואומרים לאחד מהקהל, ברור, מה, אני מכיר אותך, אני מכיר את אחותך, אחותך לא שומרת נידה, מה... הגיס שלך בועל נידות. איך לא... מי אתה בכלל? מי העבריין צמרת? מי אתה? יותר גרוע ממלווה בריבית סוחר סמים ומחזיק קו של ביתים. מי אתה? אז אם אחותו הולכת למקווה, אתה יכול לבייש אותו? לא הבנתי. כי אתה רע ויש לך כובע ואתה צדיק, אתה יכול לבייש מישהו? כי אתה למדת בבוקר גמי רע ואתה כל היום טוס, אתה יכול לבייש מישהו אחר? מי אתה בכלל? מי נתן למישהו אישור לבייש מישהו אחר? תגידו לי איפה זה כתוב. בסדר, אז אתה ברוך השם זכית, הוא לא זכה, אתה שופט אותו על זה? אתה זכית לשמור שבת, יש יותר כיף משבת שי או שאין יותר, אין כיף. אז הוא לא זכה, אז מה, אתה יכול לבייש אותו? אז הבת שלך, ברוך השם, איך אמר לי בחור משלנו? אמר לי, תראה, אמר לי באמת רבנו, אני מגיל קטן חלמתי שבא שלי התחתן מוקדם, חלמתי. לא אגיד לך שלא חלמתי, רציתי כמו הסבתא שלי, וכמו שאני ואשתי התחתנו בגיל 19. רציתי שגם בת שלי התחתן מוקדם, אבל מה אני אעשה, בת 28 רווקה. אמרתי לו, השם יחתן אותה בעזרת השם. הוא אומר לי, לא, שיחתן בעזרת, אבל... אומר לי, אתה יודע איזה השפלה עברתי השבוע? בא אליי מישהו ואמר לי, תגיד לי, מה עם הבת שלך? מה עם החתונה של הבת שלך? לא הבנתי. אתה רוצה לחתן את הבת שלך? אתה לא רוצה? לא הבנתי. מה, ככה שתמשיך להתפרפר בחוץ? מה, תעבור משם לשם? לא הבנתי. תראה אותי. אני בגיל 20, בת שלי כבר הייתה בחופה. סכן, הוא לא זכה. ככה לבייש אותו שיוש. אתה הצלחת, הוא לא הצליח, אז אתה מותר לך לבייש אותו. אבל זה היום הבעיה אצלנו. ואני מדבר פה להרבה בני תורה שיש פה צדיקים וקדושים וטובים. זכיתם ללמוד. ברוך השם, לא כולם זכו. זכיתם לקיים, לא כולם זכו. זכית ברוך השם לעשות, ברוך השם לא כולם זכו. דבר אחד תזכה לא לעשות. אל תבייש אנשים. אל תשפיל אף אחד בחיים שלך. אני מספר לכם משהו אחרון ואני אצא. ישבתי במסעדה בניו יורק. נקראת סושי טוקיו. ישבנו אני, פלוני אלמוני, יוסף עזריאב, אשיר, זבולון. ישבנו 8 אנשים. העוזרים שלי היו איתי. בחיים אני לא אשכח את זה. זה היה בשנת 2019. רגע לפני הקורונה ב-2020. ישבנו בסושי טוקיו, הסושי הכי טעים שיש בארצות הברית. יושבים, אוכלים. קם בחור, לא אגיד את שמו מי זה, אהוב שלי. הוא היה הראשון שהביא אותי לניו יורק לפני 11 שנים. והוא קצת, לאחרונה, הוא גם התרחק מהתורה, התרחק וגם קצת עבר משבר כלכלי. היה שם אחד שהגיע חשבון. היה שם אחד, אמר לו, אני רוצה לכבד את רביי, אני משלם. אז קם פלוני, זה שהביא אותי, הזמין אותי לפני 11 שנה, ואמר לו, גם אני רוצה לכבד את רביי, אני משלם. מה בן אדם נורמלי אומר? מתווכח איתו, לא, אני משלם, אתה תשלם, חצי חצי. אמר לו, איי, איי, איי. הצגה לא עלינו. אמר לו, זה לא המקום לפקזור, זה לא המקום להצגות, אמר לו. אמר לו, מה זה? אני רוצה לשלם, זה הרב שלי. אמר לו, הייתי נותן לך לשלם, היה לך, אתה אין לך. תכניס את הכסף האחרון שלך לכיס. אני אשם עדי. אשם עדי, אני אומר לכם ככה היה. הקדוש ברוך הוא עד שלי. הבן אדם היה נוסע על האוטו הזה בי. איך זה נקרא בי הזה? בנטלי. הבן אדם עשיר, נכון יש בארץ צים? צים, המכולות? הוא יש לו מכולות בניו יורק. הנה, אנשים ששומעים אותי בניו יורק יודעים אני מדבר. טוב שיודעים גם, אין לי בעיה. זה היה מבייש אנשים על ימין ועל שמאל. אבל באותו יום שהוא בייש אותו, ככה? אני אמרתי לכולם, פעם אחרונה שיושבים איתו, ואני חושב שזה פעם אחרונה שהוא עוד יוכל לשבת ולשלם משהו.
עברו שנים, הגיעה הקורונה, הוא התרסק. כבר שנתיים וחצי, שלוש, לא מוצאים את הבחור הזה בניו יורק, הוא ברח. פשט רגל, מחפשים אותו, פדרציה. אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך, אל תחפש סיבות למה נפלת. אל תלך לרבנים לשאול למה אתה הולך לך. אל תהיה מטומטם. תלמד אחרי השיעור של הקמצא ובר קמצא ובחדרה. אם אתה חסום לך, אם נפלת, אם אין לך, אם נגמר לך, אם אתה כבר לא מחייך, אם אין לך מזל, זה רק כי גרמת למישהו לבכות ממך. כי ביישת מישהו. כי השפלת מישהו. כי אתה הרסת למישהו את השם שלו. כי פתחת את הפה על מישהו. אתה גמרת אותו. השפלת את הילדים שלו. מלא זה היה אמת. מלא. גם זה לשון הרע. אבל זה גם שקר. זה גם ההפך מהאמת. מי שדיברת עליו, השם ירים אותו. אבל אתה שדיברת, אין מי שירים אותך. לא אותך ולא את הילדים שלך גם לא. זה הסיפור של הקמצא ובר קמצא. זה למה חרוב ירושלים. אומר השם, אם אתה יכול להחריב בית של חבר שלך, אם אתה יכול להחריב את הבית של אח שלך, אם אתה יכול להחריב את הבית של מי שאתה היית בן בית שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני צריך בית? מה אני צריך אתכם? לכן אומרת התורה, דרך ארץ קדמה לתורה. לא שווה לי התורה שלך אם אתה לא מכבד בני אדם. אם אתה לא יודע לכבד אנשים, אם אין לך לב לאחרים, אם אין לך לב למי שעומד מולך. הלב הזה נמצא בצד שמאל אמנם, אבל הוא בצד ימין של מי שעומד מולי. הלב הזה לא בשבילי, הוא בשבילו. תן לו אותו. זה מה שאני רוצה מכם פה בחדרה היום. זה מה שאני רוצה בשיעור הזה היום. רק שנעשה כבוד אחד לשני. שאם מישהו פה התחיל לדרוש, תפרגנו לו. אם מישהו פה התחיל לזכות הרבים, תרימו לו. יש פה בחור בחדרה, מתוק שלי, אהוב שלי, חבר ילדות שלי, אח שלי, בדם שלי. יותר מאח בשבילי. חוזר בתשובה, התחיל לדרוש. אנשים באים אליו, באיזה זכות הוא דורש? אשתו בלי כיסוי, יש לו בכלל אייפון. תגיד לי, מי שם אותך להיות עורך דין של הקדוש ברוך הוא? מה אני, אתה רואה חשבון של השם יתברך? מי אתה בכלל? לא הבנתי. מי שם אותך לדבר? בן אדם עשה לך משהו רע? בן אדם עושה טוב, מה אכפת לך מה הוא עושה, יקנאי? יצר עין, ירמרו, למה? מה זה? כל אחד פה קובע למי לעשות, מה לעשות, לא הבנתי. יש לך טלפון לא קשר, זה בעיה שלך, לא שלי, אח שלי. אז מה, בגלל זה אני אגיד לך, הנטילת ידיים שלך לא שווה כלום? חס ושלום. ואיפה שכתוב שכר מצווה מצווה, שכר עבירה עבירה. ואתה יודע שכרו של זה מהו? אומרת הגמרא, אתה יודע מה השכר של זה? אתה יודע מה השכר שלו? מי אתה שדבר על אנשים? אצלנו הקפקזים, ההורים שלנו גידלו אותנו, צ'וז'איה סימיה, משפחה זרה. מה אתה נכנסת שם? מה אתה מתערב שם? אתה יודע מה היה שם? מי אתה שאתה מדבר? מי אתה שקובע פוסק פסקים? מי אתה? מי אתה, יאח בראש, יא סינואר? מי אתה, יא נסראללה, בן במרתפים? זה יתפסו אותך יום אחד, יתנו לך חיסול כמו שאניה קיבל. דפקט. מי אתה? יא, שם כיפה, נהיה אדמור. יש לו זקן, הוא כבר נהיה בבס, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה, הוא כבר רואה דברים עליך. לכן, חדרה, תדעו, נושא החשוב ביותר שעליו דיברנו היום שהוא בן אדם לחברו, שתדעו בראש שלכם עוד דקה שאתם יוצאים מכאן, שלא יעזור לכם לא רבי עקיבא ולא משה רבנו, לא גדול עולם בתורה, לא קברי צדיקים ולא הסליחות, ולא ראש השנה ויום הכיפורים. לא יעזור לאף אחד כאן. מחילה שאני אומר לכם את זה. הקדוש ברוך הוא כתב שגם הוא לא יכול לעזור לך. אם אתה נפלת, בינך לבין חבר שלך. אם אתה פגעת במישהו ולא ביקשת סליחה. אם אתה הרסת למישהו ולא החזרת את הגלגל בחזרה. אם אתה היית מסוגל להחריב למישהו, אומר הקדוש ברוך הוא, גם לך אני אחריב אותך. שום דבר לא יעזור לך. לכן אני מבקש ממכם, תלמדו הרב שמעון המתוק שישב כאן, המתוק הזה.
כמה יראת שמיים יש בו. איך הוא קיבל אותי בסבר פנים יפות. איך הוא קיבל אותי. תן לי הרגשה שאני בא לבית שלי פה, למקום הזה ש... איזה הרגשה טובה. לפני כיפה וזקן זה מה שהשם רוצה. תן הרגשה טובה לזה שעומד מולך. תן הרגשה טובה לאחר. תגרום לו לרצות לבוא יותר. תגרום לו שהלב שלו יחייך. זה הכי קל. זה גם בחינם. ולא משלמים על זה שום דבר מלבד קבלים שכר. פשוט. הפכנו את החיים לקשים לעצמנו. הפכנו את החיים למרים. בזה שמיררנו לאחרים. לכן תמיד תעשו טוב אחד לשני. יוצא מזה רק טוב, תאמינו לי. לא יוצא לאף אחד טוב מרע. אולי היום קצת טוב לך, אבל מחר יהיה לך רע בחזרה. לכן קהל קדוש, אל תצערו יותר אף אחד. ואם אתם רואים שמישהו מצער מישהו, תעצרו את זה. אל תיתנו לזה לאף פעם להמשיך. אם אתם שומעים מישהו מלכלך על מישהו, תעצרו את זה. אתם לא יודעים כמה בזכותכם יהיה טוב בעולם יותר. אל תיתנו לאף אחד לכלך על אף אחד. אל תיתנו לאף אחד לבייש אף אחד. ותזכרו את מה שכותב רבי נחמן הקדוש. אם עצרת אדם מלבייש אדם אחר, אומר אני אמנע מבניך שיעצרו את בושתם בעולם. אם אתה מנעת מישהו לבייש מישהו, ובגללך הוא לא בייש אותו והוא לא יבייש יותר אותו, אז שמחר יבוא לבייש את הבן שלך, אני אתן שלא יביישו אותו. כי אני פועל בעולם כמו מראה. מה שתראה לי אומר השם, אני אראה לך בחזרה. של המראה אתה מחייך, אתה רואה חיוך. של המראה אתה מראה שתיים, אתה מקבל שניים. של המראה אתה מראה עצב, אתה מקבל עצב. המראה תמיד מחזירה לך את מה שאתה מראה לה. אומר השם, גם אני פועל ככה. תראה לי, אני אחזיר לך. לכן תראו לקדוש ברוך הוא טוב. תכבדו אחד את השני. תאריכו אחד את השני. תעשו טוב אחד לשני. ובזה הקדוש ברוך הוא ישלם לכולנו טוב. ובעזרת השם נזכה לטוב ולנעימים. שתמיד נהיה אוהבים ומכבדים. שתמיד נוקיר ונעריך. אני רואה פה אנשים שברוך השם, אני ככה אמנם בלי משקפיים, אבל ככה זכיתי לגדול אפילו שאני מכיר אותם מהילדות שלי. וברוך השם כמה כיף להיות פה בחדרה מולכם. חדרה, ברוך השם יש לי הרבה שיעורים באזור. הרבה הרבה שיעורים באזור כאן, חריש, פרדס חנה, אור עקיבא, אולגה, חדרה. מי שרוצה להגיע לשיעורים פה או בכל אזור שהוא נמצא בבית שרואה את השיעור הזה, אני מבקש, מי שרוצה לדעת מתי יש לי שיעור, פעולה פשוטה, לוקחת 20 שניות, להוציא טלפון, להכניס את המספר שאני אתן לזיכרון לאנשי קשר, ואחרי זה לשלוח הודעה, צרפו אותי, צמד מילים, צרפו אותי, שם ועיר. אם עשיתם את זה ב-20 שניות, מאותו רגע ששמרתם את המספר ושלחתם למספר הזה הודעה, צרפו אותי, שם, עיר, כל פעם שאני אהיה בעיר שרשמתם, תקבלו יום או יומיים לפני הודעה שאני מגיע לעיר שלכם. ואז נוכל לזכות להיפגש יותר אחד עם השני. המספר להצטרפות הוא 050-63-222-63. אני חוזר, 050-63-222-63. זה דבר ראשון להצטרפות, 050-63-222-63. דבר שני, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לאזור שהוא גר בו, לבית כנסת, לבית, לכל מטרה, לכל הקדשה, בכל נושא, המספר להזמנה 052-977-1033, אני חוזר, 052-977-1033. אני רוצה להודות לרבנית ברכה כהן, שהזמינה אותנו לכאן היום, למשפחת כהן. אני רוצה להודות לרב שמעון כהן האהוב והמתוק. אני רוצה להודות לכל המשפחות שהיד שלהם הייתה בשיעור הזה, כמו שהזכרנו, למשפחת בוארון ומשפחת כהן, שהקדוש ברוך הוא יצליח אותם בכל מכל כל, שיתגשמו משאלות ליבם לטובה ולברכה, ולנו סייעתא דשמיא תמיד, ושנאהב ונכבד אחד את השני לנצח, ושנהיה פה תמיד אחד למען השני, ונראה בטוב אחד את השני, ובזכות אהבת חינם, נחזיר עטרה לישנה ונזכה לראות במשיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. חדרה, תודה רבה, ברוכים תהיו. רבי חנניה.
אחרי השיעור יש פה סעודת מצווה שהמשפחה הזמינה באהבה גדולה, כולם מוזמנים. חדרה, התחזקנו קצת? כן, התחזקנו? תודה רבה, שימחתם אותי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.